שיעור מספר 11. שלום וברכה לכל המאזינים. בסייעתא דשמיא, אנחנו נמצאים היום בפרשת חיה אסתור. אני כן אדבר קצת מפרשת ויערו, וגם נוסיף על עם פרשת שביעה בסייעתא דשמיא. נתחיל עם סיפור שאולי זה סיפור קצת ארוך, ואולי ישירות זה נראה קצת אולי לא כל כך קשור, אבל שורה תחתונה, למעשה, העיקר, מה שאנחנו רואים מכל הסיפורים, זה בן אדם שמאמין שהכל מאיתו יבורך, אז הוא מתנהג בכל דבר ומסתכל על כל דבר אחרת, אוטומטי הוא מביא עליו השפעות טובות בסייעתא דשמיא, וזה בעצם מה שאני רוצה לראות מהסיפור. זה התכלס מכל הדרוש בקו השגוח פרוטיס. לפי מזה התכלס שאם בן אדם מאמין ברבנו שלו, ממילא הוא לא מאמין בעצמו, ואז יש לו סייעתא דשמיא. אבל הכל מתחיל ונגמר בזה שבן אדם מאמין. כשהוא לא מאמין בכוחות עצמו, אז הוא מאמין ברבנו שלו. פעם דרך אגב, אני לא יודע אם, אני מאמין שמישהו כותב את זה, אבל בתור רמז בוודאי מותר להגיד, כתוב בהפטרה, כתוב כל הסיפור שישח בני נביאים, סעק ולישה, אז מה הלשון של לישה אומר לה? אז לישה אומר לה, ביום הלכי שאל לו כלים מן החוץ, מאת כל שכנייך, כלים ריקים אל תמיתי. מה הדיוק? אולי ברמז ודאי אפשר להגיד שהרעיון שרבנו שלנו ימלא את זה, זה צריך להיות כלי ריק. שבן אדם לא יחשוב לרגע שהוא בעצם, הוא המצליחן, והוא גם מבקש טוב את רבנו שלנו. אתה כלי ריק. זה בעצם הרעיון כדי לקבל שפע, צריך שבן אדם לא ירגיש לרגע שהוא יכול, והוא מצליח, והכל תלוי בעצם בחוכמה שלו, כפי מה שהחוי וסוגות חוזר ביד בהתחלה, וכמה פעמים באמצע, שאם בן אדם מאמין בחוכמה שלו, אז הרבה שמעוזב אותו, ותאמין בחוכמות שלך. בקיצור, הסיפור זה סיפור שנמשך, זה בן אדם שאני מלווה אותו, אפשר להגיד כמעט שנה וחצי, וסיפור שנמשך די הרבה זמן, בוא נגיד קרוב לשנה. אברך קנה דירה, והבטיחו לו, כמו שבדרך כלל זה אחד מהדברים שאני אומר כל פעם, אסור להאמין לאף אחד. אבל זה מה שהיה פה, קנה דירה, והבטיחו לו שיש אישורי שכנים, שאפשר לבנות, אפשר לצאת, ואפשר כל מיני דברים, מהבטחות שונות. על סמך הזה, הבן אדם קנה דירה. אני לא נכנס כמה היה שווי, אבל בוא נגיד, עצם הדבר הזה, חלק מהתשלום של הדירה בוודאי היה כולל את האישורים שיכל לבנות שם. למעשה, אחרי שהוא קנה, והוא ניגש לעירייה, והתחיל לבקש את כל להוציא אישורים, והתחיל להתקדם. לא יודע באיזה שלב מדויק, הגיע אחד מהשכנים, שבעצם הוא ידע שהוא מאשר לו את הכל, והתחיל להגיד לו שהוא רוצה ממנו שגם יבנה לו, בקיצור, סיפורים שלמים, עד כדי כך שהוא בעצם הלך לעירייה, אחרי שהוא בעצם כבר אישר, אני לא יודע, אישר בכתב, אבל הוא אישר, ולמעשה הלך לעירייה ושלח לעירייה התנגדות, ובעצם העירייה כן המשיכה, הלך לוועדת ערר, בקיצור, הרבה אגבס נפש יצא מהסיפור. עכשיו, האברך הזה הוא אברך צדיק, שהוא בדרך כלל חי במיני ביטוח, ולומד חוי וסלובס, וחי עם זה. אני לא נכנס מה צריך לעשות, ודאי כל הסיפורים האלו, זה לא דברים אולי הלכתית, צריך לעשות אחרת. אנחנו מדברים תכלס, מה שרואים כשבן אדם מאמין. ואני חוזר ואומר כל פעם, הסיפורים הם לא נפקים אם זה סיפור ככה, או סיפורים אחרים, וכל הזמן אני שומע עוד ועוד סיפורים, אנשים שמספרים לי,
בקיצור, מי שחי במיני רואה סייעתא דשמיא אדירה. בקיצור, האברך הזה לא רצה לעשות לו כלום. הוא יכל לעשות ככה, הוא בנה, ויכל לחזור לו מונח הספיים, ובעיקר, היה כל מיני דרכים שיכל לעשות תורה לפחות לזה שמחר לו. הוא מצידו בעצם החליט שהוא ככה מאמין, ככה רבנו שם רצה, ומילא, אם רבנו שם ככה רצה, אז הוא מוותר ולא עושה שום דבר, ונראה איך יהיה, מה יהיה. זה בעצם היה הקו של האברך הזה לאורך כל הדרך בסייעתא דשמיא. שורה התחתונה, למעשה אנחנו מדברים סיפור של די טרי, ובסייעתא דשמיא, ודאי הוא לא יכל לבנות, הגיע אליי מישהו, קנה את הדירה, והוא כמעט בכסף הזה, אולי הוא צריך להוסיף, קיבל דירה. בקיצור, בלי הרבה לדבר, סייעתא דשמיא מצא דירה כמעט די קרוב למקום שהוא רצה, במחיר סייעתא דשמיא, זה לא להאמין, איזה סייעתא דשמיא, כפול שטח ממה שהיה לו בדירה הקודמת. בקיצור, רבנו שילם לו את ההפסדים האלו של המתנה של שנה, שבגלל זה הוא לא יכל לבנות. נגיד, למשל, היה לו הפסדים בגלל זה כל חודש 6,000 שקל, הוא קיבל על די זה שהוא ביטר ולא עשה שום דבר, גם שהוא מצא מישהו שהוא קנה את הדירה הזאת, באותו כסף שהוא מכר שהוא קנה את זה, הוא לא הפסיד כלום כלפ הזה, אבל בדירה השנייה הוא קיבל כפול שווי, כמעט כפול או 3 פעמים כפול מכל הכסף שהוא השקיע פה, שהוא השקיע וכאילו הפסיד. אפשר להאריך בסיפור, אבל אני רוצה להגיע לתכלס. המסרסקל בסיפור הזה, זה בעצם הקו של יהודי מאמין, שאני לא מנהל את העולם. אני לא יודע מה יהיה, בן אדם עושה השתדלת דרך הטבע, ולא מאמין בהשתדלת שלו, אז לא קורה לו כלום, אם משהו לא הולך לפי מה שהוא חשב. כל המחלוקות וכל הוויכוחים, וכל המפנפש שנוצר מהדברים האלו, זה הכל מתחיל ונגמר, בזה שבן אדם חושב שאני עשיתי משהו, והוא הפריע לי. אני לא צריך להגיד לכם כמה דמיונס, כמה מפנפש יוצא כשבן אדם מתחיל להאמין בעצמו, הכוח בעצם יהודי, ואז אוטומטי מפריע לו כל דבר שעושים לו. בקיצר, האלף בייס של המידס טויבס והמידס רועס, זה הכל תלוי בכוח של אני, שאני מאמין שאני עשיתי ואני עשיתי ואני עשיתי, ואז הוא לא יכול לוותר לאף אחד. או שבן אדם מאמין, והרבנו שלו שהכל מאיתו, ממילא, אז בסייעתא דשמיא אין לו ממה לפחד. וזה בעצם הבסיס של כל הסיפור. יש לי עוד סיפור כזה, אבל בעצם אין אף כמיני, אני אומר, כל פעם חוזר, שאין אף כמיני, כל בן אדם שחי ככה, יוכל לספר על עצמו עשרות סיפורים, ויראה את זה. שבן אדם שחי עם רבנו שלו כל רגע, אז יוכל לראות, לקחת כל סיפור ולראות מזה טוב, או לא לראות מזה טוב. אולי נוסיף, אולי פעם סיפרתי לכם את הסיפור, אם זה סיפור אמיתי או לא אמיתי לאף כמיני, אבל זה המסרסקל שזה יותר גדול. מספרים שהיה פעם יהודי לא שם יותר מצווה, אולי כן קצת שם יותר, אבל למעשה במיני בוודאי לא היה חזק. היה לו מפעל גדול, ויום אחד הוא ראה שהמפעל שלו לא הולך כמו שצריך, היה לו הרבה כסף שאנשים השקיע אצלו, ולא יכל להרגיש שהכל הולך לקרוס מול עיניו, אז הוא החליט שאין ברירה אחרת, והוא יצטרך להחזיר ולא יהיה לו את הכסף. אז בן אדם שאין לו מיני ביטוחים, אז הוא החליט שפשוט מאוד הוא יקפוץ לים, וזהו, אין לו מה לעשות. בן אדם שלא מאמין, אז איך הוא יתמודד עם כל הדברים האלו? בקיצור, הוא הגיע שם אל הים, רצה לקפוץ, פתאום בא אליו יהודי מבוגר, שואל אותו, מה אתה הולך לעשות? הוא אומר לו, לא, תעזוב אותי, רוצה רק לקפוץ לים. מה קרה? לא יכול לדבר, אין לו. תגיד, מה קורה? שואל אותו. אומר לו את כל הסיפור, שהוא לקח מהשקיעים $1,000,000, הוא לא יודע בעצם מאיפה הוא הולך להחזיר, כל החברה שלו הולכת לקרוס, הוא לא יודע מה יהיה, אנשים יתחילו לבקש את הכסף, וזה.
אז אמר לו, תשמע טוב, אל תעשה שום דבר, אל תעשה שטויות. אמר לו, אני ברון רוטשילד, ואני אתן לך את $1,000,000 בהלוואה, שום בעיה. אנחנו ניפגש פה עוד שנה, ונראה מה המצב שלך. אם תוכל להחזיר לי, הרי טוב. אם לא תוכל להחזיר לי, אז תחשוב, אז מה נעשה? אבל אל תעשה שטויות. במקום מוציא לו צ'ק, וכותב לו $1,000,000, ונותן לו את הצ'ק. הוא, ברגע ראשון, היה ממש אצילת נפושת, והוא נרגע, מתחיל ללכת. ככה בדרך, הלוך, לחזור, הוא מתחיל לחשוב לעצמו, הרי בינינו, אף אחד מהאנשים כרגע עוד לא יודע שהחברה שלו בדרך לקריסה. כל המשקיעים, אף אחד, זה הכל כרגע עוד במצב של חשושת. אי אפשר לדעת מה יהיה, אבל זה מה שהוא יודע, אף אחד עוד לא יודע. אז בינתיים, מה העולמו צריך להתחיל להחזיר לאנשים? הרי בדיוק ההפך, ברגע שיתחיל להחזיר ויתחיל לפרסם, אז באמת תהיה קריסה. לא, כרגע יש את הכסף בצד, והוא כרגע לא נוגע בזה, הוא לא יוציא את הכסף מהבנק, ובוא נראה איך זה עובד. בינתיים, עצם הרוגע הזה, הוא התחיל לאט לאט, הרי בדרך כלל כל השטויות עושים כשבן אדם מאבד את השכל, אבל פה מכיוון שהיה לו את הרוגע הזה שהכסף נמצא אצלו, אז בסייעתא דשמיא הוא התחיל להמשיך את העסק. המשיך בסייעתא דשמיא, התחיל להתקדם לאט לאט, וחזר לעצמו. במשך השנה ממש התקדם מאוד מאוד יפה. שורה תחתונה, הוא לא ישתמש עם הצ'ק. אבל בכל זאת, הכרת הטוב מגיע ליהודי הזה, אז הוא החליט שהוא ילך עוד פעם שם, כמו שסיכמו לפני שנה, וילך ליד הים, ובוודאי הוא ימצא את הבן אדם, וייתן לו בחזרה את הצ'ק. נגיד לו תודה רבה, הרי בזכותו, הוא יצא מהכל. למעשה, הוא מגיע לשם, ואז הוא מנסה לחפש את היהודי, ואז מן הצד הוא רואה פתאום הבן אדם הזה מגיע. ברגע שהוא רוצה לגשת אליו, מגיע אליו פיליפיני ואומר לו, מה זה? מה אתה רוצה ממנו? אומר לו, לא, אני רוצה לגשת, זה רוטשילד. הוא נתן לי לפני שנה צ'ק, ואומר לי, תלך ממנו, הוא משוגע, זה יהודי ממושב זקנים, הוא לא רוטשילד ולא שום דבר, אין לו כסף, אין לו כלום, הוא בא מחלק פה צ'קים שהוא רוטשילד, שטויות, תברח ממנו, ואל תנסה להוציא ממנו כלום. בקיצור, זה סיפור אם זה אמיתי או לא אמיתי, אבל הרעיון מזה זה עצום. כמה פעמים אנחנו עושים שטויות, הכל בגלל שאנחנו מפחדים, ככה הולך להיות, וככה זה באמת, אם מדייקים בלשון של חובת הלבבות מיד בהתחלה, שבן אדם מאמין באמת שמשהו, יש איזה אמצעי שזה בעצם מה שקורה לו, וזה בעצם מה שמביא לו, והוא מאמין באמצעי הזה, אז פתאום האמצעי הזה, הרבן שם יעשה, ברגע שהרבן שם עוזב אותו, אז באמת יש נפילות. אבל אם בן אדם לא מאמין באמצעי הזה, אז אוטומטי לא נופל. הסיפור הזה, זה מומחש ממש, כבן אדם, רוב השטויות שעושים זה דמיונס, בונים בניינים, הולך להיות ככה, הולך להפיל, ואנשים יצקו, ואנשים ייקחו, ואנשים יבואו, יעשו בלגן, ובגלל זה הוא מגיע למתחים ועושה כל מיני שטויות. ברגע שפה בדמיון שלו היה שיש לו כן, אז שום דבר לא קרה לו. בקיצור, בן אדם שמאמין, יש לו הכל. הוא לא מנהל כלום. ברגע שהוא מנהל והוא עושה משהו, אז מפריע לכל דבר. אולי בפרשת חיי צור, אפשר אולי להכניס, זה דבר, בעצם זה כתוב בכלי יוקור. כתוב שאברום אבינו אומר לאליעזר, לקחת אישו, אז אומר לו, לסיקח אישו בהזבח והשם אליקי שמיים אליקי יורץ, אז לא תיקח אישו לבני במנויס הכנעני, אשר נויך יושב בקרבוי. אז קודם סתם השאלה שבעצם כולם שואלים, מה בעצם כל כך, בפרט לפי מה שכתוב, שאליעזר אמר אחר כך, אילה לסוי ואישו ללכת אחראי, אילי, שהוא התכוון רש"י אומר אליי, שגם היה לו בת לאליעזר. בכל זאת, אברום אמר, מכנעני לא רוצה לקחת. כי אם אל ארצי במארץ תילך, לקחתו אישו לבני ליצחוק. תעשה ככה, תלך ללובון, שמה תיקח, העיקר שיהיה מהמשפחה שלי, אבל לא מכנען, אפילו שזה אליעזר.
אז בעצם בקליוקו לבד, הוא כבר שואל, מה נפקימין הרי סוף כסוף? הרי הלובן הזה היה הרי קויפר. בכל זאת, אז מלובן הוא לא רצה. אלייזר, בקימה שיקנני, אז איתם לא, אבל לובן אפילו שהיא קויפר, בכל זאת הוא שקרן, בכל זאת עם לובן אפשר להשתדף. מה היה פה העיקר? אז אפשר לראות את זה לבד בקליוקו, אז הוא אומר את המילים האלו. אני אומר, זה באמצע לסיק אחי שהוא לבני בנועד קנני, אשר נויך יושב בקיר בוי. אז הוא אומר ככה. אומנום, יש חשוש אחרת בשטבע, האבות נמשך גם לבנים. ולדווקא בויסן הווירוס, אבוי מפס החומר באכילה וזימה, קיליס וקינה, בכל המידות הרעות, הנתליים בחומר, נגעים אלו מתפשטים אהובס לבונים, ותולדסיים כיוצא בהם. אבל לזור תלוי, דבר התלוי בשכלו של אדם, אין המתפשט מהאבות לבנים. בקיצור, כגמשיתום בודום, אפשר לראות את זה בפנים. אבל למינו יתחיל בשכלו של אדם, הרי כשבורך נויסן בו נשומה, לא מספר שתמובס לבונים. על כן הוא אמר אחרי הכנעני, ושתית הזימו, וכמה מן הבעיה זה ניתלם בכל מראה אדם, וילס ובליזור ובליחי כלובן בסיל, שלא בין קים פסיכס ובליזור לבד. בקיצור, אפשר גם לראות את זה, ראיתי את זה בהגליטור, הוא גם מביא את זה מדרוש הסורן, שם הוא מביא את זה גם על הפוסי קימל ארצו מלאב ציילך, אז הביא שם באמת אותו לשון, שהכננים שמשחוסים בטבע במידס רועז, כסין הקין אחזור לסדוימים, והם עוברות בתורשה מעבות לבנים, על כן בחר אברהם להתרחק מהם בככל האפשר. כשם שמחלת הגוף ישנו מחלות תורשתיות, כן במצוות בעבירות יש מהם שעושות רושם בגיף ובנפש. ואלה תורשתיות, ויש הם בנפש לבד, ואלו אינם תורשתיות. בידן סובח אברהם מביני שתלמד זוי בבית של הצד, יש לו טוב. בקיצור, אולי אפילו אפשר לדייק יותר. הפוזיק אומר, לסיק יוחי של לביב מנויז הכנעני, אשר אונויכי יושב בקרבוי, שבתוכם כל הזמן זה האונויכי. כל אחד מאמין בעצמו, וזה מביא למידס רועס. אולי נוסיף על זה, בפרשס ביאירו, כתוב, שהרבן שהוא אומר, לפני שהולך להפוך את סדום, אז הוא אומר ככה, והשם אמר, בפוסיק יזיים, בפרק יתחס, והשם אמר, המחס אני מאברהם, אשר אני אוהסה, ואמרו, אוי יהיה לגוי גודל ורוצים, וניתחי בוי כגוי האורץ, כי ידעתי ולמען אשר יצא בסבונו ובבייסי האחרוב, ושומרו דרך השם לפת דוקי משפוט, למען נביא השם על אברהם את אשר דיבר עליו. אברהם שאומר, באברהם היה יהיה, פשיטוי, וכממני נימלים, והי חביב, אז כתוב, וידעתי, כי ידעתי, ולמען אשר יצא, ואברהם אומר, לוש נויבה. אז מה רש"י רוצה להגיד? ובכלל, מה קשור, כי ידעתי, ובגלל זה השם אמר, צריך להגיד לאברהם? אני מדבר, יש פוש ופשט, אבל אולי ברמז אפשר כן להאמין פה. בהמשך כתוב שלוט, כשהמלוכים הגיעו ללוט, אז לוט, דבר ראשון, זה היה נפקמין לבן אברהם ללוט, שהפוסיק מביא, ומריננו, אדוני הסירנו אל בית עבדכם, וליני דרכתי רגליכם. אז רש"י כבר אומר, וליני דרכתי רגליכם, חידלתם שבני אדם ללין תחילה ואחר כך לכלות. הרי אברהם, בעוד שראה אברהם אמר תחילה דרכתי רגליכם, אלא כך אמר לוט. אם שבו אנשי סדום, ויראו שכבר רחצו רגליהם, ילילה אליי ויאמר כבר עברי 2 ימים או 3, שבוי לבשך ולא ידעתנו. בקיצור, רואים פה משהו עצום. אברהם אבינו, מצד אחד, הוא, בעצם זה מה שרש"י אומר לפני זה, שהבעל השם אמר שאני צריך להודיע לאברהם בגלל שהוא הציל את סדום, את כל אנשי סדום, והוא רק הולך להרוג אותם, אז הוא צריך להודיע. מצד שני כתוב אברהם שוב למקוי מוי, רבו שלם אמר לאברהם את כל הסיפור של סדום, ובעצם מכל התפילות של אברהם אבינו על סדום, לכאורה לא יצא כלום. הרי סוף כסוף, כל סדום, רבו שלם הרג אותם. אז בעצם מה היה מכל מה שרבו שלם אמר לאברהם אבינו?
עצם הדבר הזה, שלא יצא מזה שום דבר, אז מה יש להגיד לו? אם הרבה שם, מה לא ישמע מה שהוא אומר? מה לא ישמע, לא יקבל את התפילות שלו? מה התשובה? למה צריך להגיד לו? אם בעצם אתה במיילה לא ישמע משהו יתפלל, אתה לא תיקח את התפילות שלו. מה התשובה בזה? בעצם כל הנפקמינה בין הצדיק בין המאמין לעין המאמין, זה כל הנפקמינה. מאמין לא מסתכל בכלל מה הולך לצאת מפה. זה לא התפקיד שלו. התפקיד שלו, שאני בתור מאמין צריך עכשיו להתפלל, אני מתפלל. לא אכפת לי עכשיו מה הולך לצאת. אני הצלתי, לא ישמעו את התפילות שלי. ולמה? וערעין, וכל המיני דמיונס. אמרתי לי, פעם דמיונס, זה דין, זה המילים, דמיון, זה דם ודין. זה פשוט בן אדם מתחיל לעשות דמיונס, רק בפני שאני אמרתי ואני הצלתי את דום, ולא שומעים בקולי. אין הדברים האלו אצל צדיק. התפקיד שלי להתפלל, עכשיו מגיע מצב שיש כאלו שצריך להתפלל אליהם, אני מתפלל. זה התפקיד שלי. לא אכפת לי את התוצאות האלו, לא קשור אליי. העבודה של היהודי, של צדיק, בעל מאמין, זה לא קשור. כל החשבוינס לא קשור אליך. לא קשור אליך חשבוינס שמיים. אתה עושה את התפקיד שלך. וזה מה שרש"י אומר, למה שיצא בלוש נויבה. זה מה שאנחנו רוצים, הרבה שם רצה שאנחנו נראה מאברהם אבינו, וזה מה שהפוסק מדייק. כי ידעתי, ולמען אשר יצא הסבונו בבית אחו, בשומר דרך השם, זה דרך השם. לעשות צדוקי משפט. זה אנחנו צריכים כל הזמן לעשות. וממילא, אם מגיע מצב כזה שצריך להתפלל, מתפללים. לא יהיה תוצאות, כן יהיה תוצאות, מה זה קשור אליך? זה לא התפקיד שלך. אתה אף פעם לא תוסיף, אל תעשה חשבוינס, ברגע שאתה מתחיל לעשות דמיונס וחשבוינס, אתה נשאר תקוע שמה, ובאמת ממשיך עליך דברים לא טובים. מה יהיה? ואם יהיה ככה, אני לא צריך להגיד לכם כמה אנשים מגיעים למחלוקת בגלל דמיונס, הוא אמר, והוא כבר מתחיל לבנות עוד בניין שלם, ומה הוא התכוון בזה, ומה הוא מחזיר לו. סיפורים על דרך הזה יש כל כך הרבה, וזה חוזר על עצמו כל הזמן. אז זה הנפקמינה בין אברהם ללוט. לוט, ברגע שהגיעו מלוכים, אז הוא לא נותן להם לפתול. הוא לא נותן להם ללחוץ רגליהם. למה? שילכו ללכת לישון עם רגליים מלוכלכות. שיהיו מלוכלכים. לא אכפת לך כלום. העיקר דבר שלא יתפסו אותי, שאולי הכנסתי אותם כבר לפני יומיים. בגלל שהם יחשבו אליי שאולי הכנסתי אותם לפני יומיים, אבל בגלל זה אתה לא נותן להם ללחוץ את רגליהם. הם ישארו אולי גם בעמק הזה, יש פה, הרי יש בורד כזה, שאברהם אמר להם להוריד כן מיד לנקות את הרגליים מהאבק, שלא להאמין באבק שברגליים, בן אדם שמאמין שהוא משקיע והוא הולך פה ועושה שמה, אז אברהם דבר ראשון אמר להם לנקות, אבל בדיוק ההפך הסדום, הלוט הזה כן האמין באבק רגליים, הוא כן האמין שבן אדם בכוח בעצם יהודי, אתה עושה ישתב לזה, עושה, זה המקמיד בין אברהם ללוט, עוד דרך אפשר. אבל העיקר הוא שלוט כל הזמן דמיין מה יגידו ומה יאמרו, ובגלל זה הוא הלך באמת לגור שם לידם. הכל היה, המושג הזה שבן אדם נכנס בעומק של הגשמי, זה גורם לו גם למידש משחוסס, ובנוסף לזה לדמיון לשוב, שזה באמת לבד גורם להרוג אותם. אולי זה, אולי, אני לא זוכר אם דיברנו על זה, הכליור קור של דור הפלוגה, כתוב שם גם, כתוב שם שכל הדור הפלוגה, בעצם, הכוונה שלהם היה לכאורה טוב. הם רצו לשבת כולם במקום אחד, ואז אוטומטי לא יהיה מחלוקת. אז איפה היה פה הטעות שלהם, שהרבנים שלהם הפריע להם לעשות את זה? אז הוא אומר שמה, שבעצם ברגע שאמרו, לא יסלוני שם, ברגע כזה, אז יהיה כל הזמן רק מחלוקת בלי גבול. ברגע שבן אדם בונה את כל הבניין שלו, שהכל יהיה לא יסלוני שם, אוטומטי, אז כל רגע הוא רק חשב מעצמו. ברגע שהוא חושב מעצמו, והשני חושב מעצמו, זה בעצם הפילוג הכי גדול, וזה כבר החורב של הדור הפלוגה. כבר לא צריך להוסיף כלום.
אוטומטי הוא כבר מבקש את זה, הוא מבקש את זה, ואז כבר נופל כל הבניין. אבל הרעיון הוא, הנפקמינה, בין מאמין ואין המאמין, זה הנפקמינה. בן אדם שמאמין, הוא לא מחשב אף פעם מה יגידו ומה יאמרו, הוא עושה מה שרבנו שם רוצה. אני כמה פעמים שמעתי את זה מאדמו"ר מוויז'ניץ, שהקו, המחשבה צריך להיות כל הזמן, מה רבנו שם רוצה ממני. ברגע שזה הקו המחשבה שלך, אז אתה כבר לא צריך לחשוב אחרת אחר כך, מה הוא אומר ומה הוא אומר. אתה עושה, תרוץ אצל השם. ואם זה מול העיניים שלך כל הזמן, מה רבנו שם רוצה מאיתי, אז כל הגמיסנפשן לא קשור אליך. ככה רבנו שם רוצה וככה יהיה. המתחים שיש לנו זה מה שאנחנו לוקחים בעצמנו, זה לא קשור לרבנו שלנו. אנחנו יכולים לבחור בחיים, וזה תלוי בנו. ואולי זה גם הסיפור שכתוב שאשתו של לוט, ברגע שהסתובבה ניתן נתיב מלח. מה זה קשור? אולי גם ברמז. בן אדם מסתובב כל הזמן אחורה, רוצה לראות מה אומרים ומה קורה ומה רער, אז כל החיים שלו זה חתיכת מלח. זה הכל מלוח, נהיה לו לא טוב. הרעיון הוא פשוט מאוד ללכת הלאה, לא להסתכל. התפקיד שלך זה להתפלל. חוץ מזה שהרווחנו פה, הרי ידוע שכל התפילה של אברהם אבינו משום דבר לא הלך לאיבוד. אולי לסדום זה לא עזר, אבל זה עזר בוודאי. חוץ מזה שרבנו נתן לו הבטחה שהם יעשו צדיקים, אז בעצם הרוויחו לדרס הבוים. אבל כלפי הסדום זה לא היה בכלל הקו המחשבה של אברהם אבינו, אני הצלתי אותם ואתה צריך בגלל זה. זה בכלל לא היה בכלל בתנה שלו. וזה אברהם שרוב למקוימו, נשאר אותו דבר. וזה בעצם כל הנפקמינה, ובזה תלוי הצלחתנו. כשבן אדם יודע שאין לו כלום, הוא לא יכול לעשות שום דבר, הוא לא יכול, והוא חוזר על עצמו שהוא לא יכול, והוא קיילי ריק, והוא באמת לא מצליח בעצמו בשום דבר, הוא עושה השתדלת בגלל שרבנו שם רוצה שיעשו השתדלת. מה שהוא עושה זה רק בגלל שככה רבנו שם רוצה מאיתי. ברגע שהוא יודע שזה הדבר שרבנו שם רוצה מאיתי, ובגלל זה אני עושה את זה, במיידי לא מאמין בכוחות עצמו, ואז הוא לא מאמין בכוחות עצמו, אז בסייעתי בשמה יש להצלוחה בכל דבר. דרך אגב, זה לא כל קשור, אבל כתוב, שם ביור צוות לקרוס, אז רש"י אומר, בפרשת חי סורו, ופשרו שוי המים לקרוסו. אז ראיתי באמת באנגלתר שמביא מרב חזקאל מקוזמיר, מצא זה כקודש מרב חזקאל מקוזמיר לצהל, שאם הוא ראה אצלו, אם הוא ראה אצלו מואפס גלי כזה, שהמים עולים אליה, אז מה צריך לבדוק אם הוא גמלת חסדים? האם זה אין הוכחה מספקת הצדקוסו? אז הוא אומר, מרקן רואים שמידה טובה אחד עולה על 100 מופצים. זה בעצם הגידנק. שבן אדם יכול להיות, לעבוד על מידס ולוותר, זה צריך ללכת עם ימינה. בן אדם שמאמין, הוא לא נופל. בן אדם שלא מאמין, יכול להיות גם מופצים. עוד פעם, אני לא אומר לך וכולי, לי אפשר להיות מופצים אם לא מאמינים, אבל ברעיון, להיות בעל מידס טויבס, זה רק ימינה חזקה. כתוב שם גם, אונכי פניסיוס הבייס מוקם לגמלים, אז רש"י אומר, פניסיוס הבייס מבויס אלילים, אז מי שאומר, רב שלמה בובובר, רב הקודש שלמה בובובר, הצבאים כסף גזור מעשה ידי אודום. מי שחושש שמומוי נבוא על די כוחו בהשתדליתו, מעשה ידי אדם, זה פרינס עבדי זורי. הצבאים כסף גזור. אילו מי שמאמין שהכסף גזור מתנת שמיים, ולא כוח יהודוי, היא יכל לתן זכה לעשות חסד בכפתוי, וזה כמובן פניסי הבייס מעבדי זורי, על די כן מקום לגמלים, יש מקום לגמול חסד. בקיצור, אפשר הרבה להעריך בנושא הזה, אבל הרבה סיפורים, תראו בעצמכם שהכל תלוי בנושא הזה, אם בן אדם מאמין או לא מאמין. כשהוא לא מאמין, אז חס וחלילה לא מאמין בכוחות עצמו. כשהוא מאמין בכוחות עצמו, אז חס וחלילה יש נפילת לאורך כל הדרך. אבל ברגע שהוא מאמין ברבנו שלהם, שום דבר לא מפריע לו אישית, עוד פעם, מותר ללכת, אנחנו לא מדברים על החלק הזה, צריך ללכת, מותר ללכת, אני מדבר על החלק הזה, כשבן אדם מאמין, אז כל ההסתכלות שלו, אולי אפשר להוסיף, ברמז, סוף מעשה מחשוב התחילו. הסוף מעשה תלוי באיזה מחשבה אתה ניגש. אם אתה ניגש במחשבה שחס וחלילה יעשו לי,
אז חד וחלילה, זה מה שקורה. בן אדם מאמין שהוא יכול להפריע לך, אז חד וחלילה, זה מה שקורה. אז בן אדם שלא מאמין שהוא יכול להפריע לי, אז שום דבר, אף אחד לא יכול להפריע לך. בקיצר, סוף מעשה במחשוב התחילה, לפי המחשבה ההתחלתית, שאם אתה מאמין בריבונו של עולם, ואתה לא מאמין בדמיון שלך, לא קורה לך כלום. וזה הכל תלוי בכוח הזה. וזה הסיפור, מה שהספרתי בהתחלה, שבעצם רואים ניסים גלים וסייעתא דשמיא, שבן אדם חי עם הריבונו של עולם 24 שעות, ועיקר יודע שאין שום דבר, כל הדירה הריבונו שמביא לי, ממילא הוא הביא לי את השכן שיפריע, ואין ספק שככה זה לטובתי. ברגע שהוא יודע שזה הכל לטובתי, אוטומטי יוצא מזה טובה, הוא מקבל את זה באהבה, אז אוטומטי נהיה לו טוב. ממילא רואים תוצאות מאוד מאוד טובות, וזה בעצם כל החיים שלנו. ולזה באנו לעולם הזה. השם יעזור שנזכה באמת לחיות במיני ביטוחים, ונזכה לעשות תמיד רק את תירוצים של השם, ונזכה לישועות גלויות, נזכה להגדיל אצלם במהר בימי יומיים. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02 30 11 300 02 30 11 300. מארצות הברית 164 658 52979. מאנגליה 03 30 39 0048. מבלגיה 323 369 6766.